صحافي أماني وإخلاص، موقع إفتاح لكل الناس. מערכת כזאת שקוראים לה עיריית חיפה, שנותנת שירותים לכל הגוונים. על מי היא נשענת? איך היא תעשה את העבודה הזאת? בואו נחשוב לרגע שאתם לא הייתם פה, או הלא העובדים המצטיינים היו לא פה. מי היה עושה את זה? פשוט זה אתם, תסתכל לכם בעיניים, בברק שיש לכם, ואתם אלה העובדים שעושים את העבודה. אתם יודעים שאני משה מזרחי, אתם יודעים איך אני נבחרתי להיות יושב ראש ועד עובדים? אני אספר לכם שתדעו, ואני אמשיך להיות יושב ראש ועד עובדים, זה יהיה בזכותכם. במשרד שלי יש 5 פקידות. אתם יודעים מה הם עושות כל הזמן? רק ורק לשרת את ציבור העובדים שקוראים לו 6,000 עובדים. כל אחד באשר הוא. הם עושים את זה מתוך נאמנות. שזה התפקיד שלהם לעשות את השירות. ובגלל זה, ובזכותם, אני עומד פה כרגע ומברך אתכם. עכשיו אתם יודעים איך נבחר ראש העיר? איך נבחר ראש העיר? 6,000 עובדים, כל היום משרתים את האזרח. תראו לכם רגע שאתם לא הייתם משרתים את האזרח ולא נותנים את השירות. ראש העיר הנבחר? בטוח שלא. אבל פשוט בזכותכם, שתבינו את זה. וגם אני בזכות המזכירות שלי במשרד של הפעם. אתם עושים את העבודה. ובגללכם נמצא ראש העיר, ותמשיכו לעשות את מה שמוטל עליכם, כדי שאנחנו נהיה הרבה שנים. גם ראש העיר שיהיה בריא, וגם אני לידו, שלא יסיק, זה טוב שאני אהיה. תראו, אני מתלבט תמיד, אם אני רוצה לבקש, הלוא יש פה מעל 50 עובדים בין תורת יוסף, שכמה שיותר איתה זה יהיה לי טוב. אבל אתה יודע, אני לפעמים מתלבט אם לבוא לה את העירייה להגיד לה, מה זה 50 עובדים? תנו לראות קצת. לפעמים אני לא מבקש את זה, ואני אומר את זה בשיא הכנות. בגלל שאני רוצה לא הכמות, לא חשובה הכמות, האיכות. ובגלל זה כל שנה נבחרת הכמות שמחליטה יחד, הנהלת העירייה יחד איתנו, לבחור את העובדים המצטיינים. זה דבר היוצא. תראו, כיף לי, ואני לוקח על עצמי הרבה דברים, כל אחד לוקח מאיתנו הרבה דברים, לעשות ולעשות. אנחנו מתפרנסים, עיריית חיפה זה גוף שאני יכול להגיד אני לפחות, ואני בטוח שרובם שנמצאים פה יכולים להיות גאים, עומדים בתור בשביל להיות בעיריית חיפה, לעבוד בעיריית חיפה. אתה יודע כמה אני אתקבל פניות, אני רוצה לעבוד בעירייה, אני רוצה לעבוד מה זה כבר קרה פה כרגע? כולם רוצים לעבוד בעירייה. למה לא רוצים לעבוד בעירייה? גם הכל יש לנו, יש לפעמים חילוקי דעות, גם אני קצת מתנסה, אבל בסך הכל אנחנו מסתכלים על המקרו, יש לנו מפעל חיים. ואני אומר לכם, אני אשמור עליו, אבל לא אשמור אותו לבד, אני אשמור את זה יחד איתכם, ואנחנו עושים את זה. עושים את זה מתוך אהבה, מתוך מסירות, מתוך נאמנות למערכת. אם נמשיך לעשות את זה, ושרק נהיה בריאים, אנחנו נמשיך עוד להיות הרבה שנים לעשות, איך שאומרים, להצעיד את המפעל הזה שקוראים לו עיריית חיפה. מספר מוגבל של אנשים שיכולים לזכות בפרס, כי תמיד הראשון הוא אחד, אבל תאמינו לי, למאות ואלפים בעירייה הזאת מגיע פרס. העירייה הזאת שינתה את פניה, העובדים זה שירות אחר לחלוטין נותנים היום לאזרח, האזרח מרגיש את זה. אני רואה את זה מזה שאני מסתובב הרבה ואנשים ניגשים אליי ואומרים, אבל אני גם פעם בשבוע ביום חמישי מקבל חוברת כזאת טובה עם 3,000 הפניות של 106. אני אישית מצלצל ל-25 מהם, לשאול אם השירות היה בסדר. ואני זוכר מה קיבלתי לפני 5 שנים, איזה תשובות הייתי מקבל, ואיזה התייחסות, ואיזה התייחסות אני מקבל היום. גם היום יש לי את השעת שידור שאני משדר ברדיו חיפה. תשמעו את האנשים איך הם עולים וקודם מברכים ואומרים תודה. ואת זה לא היה ככה לפני 3 ו4 שנים. וזה הכל בזכות הציבור שיושב כאן. רק בזכות הציבור שיושב כאן. ולכן המעט שאנחנו יכולים לעשות בעזרת עיתון ידיעות אחרונות ומעריב,
זה להצביע לכם, להוקיר אתכם, להגיד לכם, אנחנו יודעים שאתם טובים, אנחנו שמים לב שאתם טובים, אנחנו עוקבים אחריכם, אנחנו שמחים שאתם ראש גדול, ואנחנו מוקירים אתכם. זה נכון שאנחנו לא יכולים לתת בונוסים במשכורת. לא, יש חדשות, עכשיו נותנים בונוס 5%, יקבלו, אל תדע, מקבלים. זה נכון, 5% האלה והתוספת בפסק דין של הפנסיונרים עולים בעיריית חיפה 30 מיליון שקל. מגיע להם. אז הוא שמח ואני בוחר, ואני לא יודע איך לקחת את 30 מיליון. זה החלוקה בדרך כלל בינינו. אבל מה שמגיע ניתן בכבוד. ומה שאני אמרתי ביום שנכנסתי לתפקיד, שכאן תמיד ייתנו משכורות בזמן, אז אתם לא שמעתם, אתם יכולים לישון בשקט ולהתחייב בשקט. ومعنا مع موقع إحساس صحافي أماني وإخلاص موقع إحساس